Gauge heads-up display. Check. Four-door preferences from home interface. Will do, so. All right, what do you say? I have indeed been uploaded, sir. We're online and ready. We start the virtual walk around. Importing preferences and calibrating virtual environment. Do a check on control surfaces. As you wish. היי, למי שלא הכיר, זה היה חלק מהסרט איירון מן. אמנם לא כל הפיתוחים קיימים, אבל זהו תפקידכם לדמיין, לחשוב, לפתח ולייצר את כל הפלטפורמות האוטונומיות העתידיות. אנו ב-MattWorks רוצים להציע לכם דרך נוחה וטובה לעשות זאת. על מנת להנגיש את המידע עליכם, אנו נקיים כנס לפיתוח מערכות אוטונומיות באמצעות MATLAB וסימולינק, שיכלול מספר דיסציפלינות מתחומים שונים כגון Deep Learning, תכנון רובוטים, מערכות מקם, מפעילים למיניהם ועוד. חלק מן ההשקעה של MathWorks בעולם הפיתוח הישראלי הצטרפו אלינו לכנס ויג'יי רג'וואן, שאחראי על חלק ניכר בפיתוח כלים בתחום האוטונומוס סיסטם, וביל צ'או, שאחראי על כל תחום ייצור הקוד האוטומטי בפלטפורמות של MathWorks. אז מה מצפה לנו? בתחום הלמידה העמוקה תראו כיצד ניתן להשתמש בסביבת המטלה בצורה יעילה לצורך פיתוח יישומי למידה עמוקה בעולם האמיתי. כפי שתוכלו להתרשם, גרסת המטלה בחדשה הנה גרסה משמעותית ביותר לעסקים בתחום הלמידה העמוקה, ומאפשרת לאלגוריתמים לרוץ מהר יותר, תוך ניצול נמוך יותר של זיכרון, ותוך הפגנת סט יכולות חזק יותר מאי פעם. בתכנון מערכות מקם, תראו מהם היכולות לתכנון המערכת בהינתן היבטים שונים, אנטנות, פרמטרי אות המשודר, אלגוריתמים לעיבוד אות מרחבי ועוד. את המערכות תוכלו לשלב במערכת ADAS, ולבצע בדיקות למקרה קצה בסביבת הסימולציה. בתכנון מפעילים רובוטים תלמדו ותראו כיצד ניתן להתמודד עם אתגרים שונים מעולם הרובוטיקה וכיצד תוכלו לייעל ולהאיץ את תהליך הפיתוח עבור אפליקציות כאלה. מידול רחפן, אנו נבצע זאת באמצעות דוגמה של קוואדקופטר. נזכור את תהליך הפיתוח כולל מידול וסימולציה ובקרה עבור המערכת, היוו נתונים מתוכנת טיבם, החייאת המודל, הפעלתו, טכן חוגי בקרה, יישומים של אלגוריתמיקה מעולם הרובוטיקה ועוד. וכדי לבצע השלמה, אנחנו נבצע גם תכנון מסלול. ויצגו דוגמאות של תכנון מסלול במישור ובמרחב. לעקיבה ובקרה אחר המסלול הנבחר עם מציאת מסלול אופטימלי. ולבסוף, איך אפשר בלי סימולציה מערכתית? התכנון יבוצע בעזרת סימולציה בסביבת סימולינג. ויכלול שילוב של מספר תחומים ודיסציפלינות שונות, כגון תכנון מסלול, קינמטיקה הפוכה, שילוב מצלמה תלת-ממד, לימוד מכונה, ביצוע אופטימיזציה בעזרת מטלה, ויזואליזציה של עולם תלת-ממדי בעזרת פלטפורמות שונות, עד לשלב הסופי של יצירת קוד אוטומטי המאפשר עבודה במערכות ריל-טיים ולעבודה על מערכות האמבדד שלהם. במידה ואתם חושבים שיש לכם עיסוק או עניין בנושאים הללו, אני מזמין אתכם להצטרף אלינו לכנס שיערך במלון דניאל, ב-6 לדצמבר. הכניסה היא חינם לאחר הרשמה באתרנו, systematics.co.il. נתראה.